אהלן, צהריים טובים, שמי נונה לרנר מגורניצקי, אני מקווה שאתם שומעים אותי, קשה לדעת כאן. אני שותפה במשרד גורניצקי, עוסקת בליטיגציה בינלאומית. אני חלק מצוות הולך וגדל של ליטיגטורים שעוסקים בבוררויות בינלאומיות, בהליכים בינלאומיים, באופן בלעדי או כמעט בלעדי. ובוררות בינלאומית זה גם הנושא שהתבקשתי לדבר עליו. אז ראשית, תודה רבה למחוז מרכז לשכת עורכי הדין שביקש ממני להשתתף היום. נמסר לי שיש לי שעה לדבר על בוררות בינלאומית, ואם אני מבינה נכון, זו ההרצאה הראשונה שנעשתה בנושא הזה עד היום. אז חשבתי ככה, מה היו נושאים טובים לדבר עליהם, שיכולו לעניין את כולם, גם אנשים שעוסקים כבר בבוררות בינלאומית, וגם אנשים שהם אולי עוד קצת ככה מבחוץ, אולי היה להם הליך אחד או שניים שהם עשו, שהם עסקו בו ורוצים לעשות יותר. אז בחרתי את חמשת הנושאים שאתם יכולים לראות. כעת על השקופית, נתחיל מאיזשהו יישור קו, נגדיר מהי בוררות בינלאומית ומהם המאפיינים העיקריים שלה. משם נעבור לאיזושהי סקירה של מה שנחשבים באופן מסורתי ליתרונות הגדולים של בוררות בהשוואה להליכים בבתי המשפט. אנחנו נזכור 8 יתרונות, ונעבור על כל אחד ואחד מהם, ונסתכל באמת על למה הדבר נחשב ליתרון, ואולי גם לפעמים איך הוא יכול לחשב גם לחיסרון במקרים מסוימים. נמשיך משם ונדבר על מוסדות בוררות בינלאומיים, שעשרות מוסדות בכל העולם שמנהלים הליכי בוררות, מוסדות קטנים וגדולים, טובים, טובים פחות, אז נדבר קצת עליהם וגם על איך לבחור מוסד ומה הם דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. נעבור על פרוצדורה לניהול הליך, בחרתי לדבר על פרוצדורה ב-ICC, כיוון שזה המוסד הפופולרי ביותר, בעיקר באזורים שלנו. אני יוצאת מנקודת הנחה שמי שכאן צופה וכבר עסק בבוררות בינלאומית, בסיכוי גבוה הבוררות שהייתה לפעמים בבוררות ה-ICC, ויש שם פרוצדורה מעניינת שנחמד להכיר אותה. ונסיים עם הדבר אולי הכי מעניין, נדבר קצת על ניסוח תנאיות בוררות בהסכמים מסחריים, ואני אנסה ככה לדבר על השיקולים העיקריים שכדאי לחשוב בעת שמנסחים תנאיות כאלו, וכמובן גם על איזה טעויות אנחנו צריכים להימנע מלעשות, שזה חשוב מאוד. אז נתחיל. אז נתחיל מאותו ישור קו, ונדבר על מהי בוררות בינלאומית, ואני אזכור 5 מאפיינים עיקריים. כמובן שיש גם אחרים, אבל אלה אני חושבת שהם חשובים במיוחד בשביל להבין מה זו החיה הזאת. אז בוררות היא הליך לפתרון סכסוך מסחרי. ברוב המקרים, לפחות אצלנו בפרקטיקה, ככה זה גם בעולם, באופן כללי בעולם הבוררות, מדובר בסכסוכים מסחריים בין חברות. כמובן שאין שום מניעה שפרטים אינדיבידואליים גם ייקחו חלק בהליך בוררות, וזה קורה לפעמים, וגם אצלנו אנחנו מנהלים תיקים כאלו, אבל כיוון שההליך עצמו הוא גם מורכב, הוא גם יקר, אנחנו נזכור ונדבר על כל הדברים האלה בהמשך, אבל אלה בדרך כלל הליכי בוררות בינלאומית הם מתאימים לסכסוכים מורכבים, סכסוכים יקרים, והרבה פעמים הצדדים לסכסוכים כאלה הם חברות מסחריות. חשוב להכיר שיש עוד ענף משמעותי בתוך עולם הבוררות, נקרא לזה העולם הגלובלי יותר של בוררות בינלאומית, שהוא ענף של בוררויות השקעה. מדובר בבוררויות שבהן חברות מסחריות מגיעות להשקיע בכל מיני חברות אחרות, ובסופו של דבר מתגלה איזשהו סכסוך בין החברה למדינה המארחת. אם ניקח דוגמה, ניקח חברה סינית שההתמחות שלה היא בתשתיות להקמת רכבות, חברה הסינית הזאת יכולה להגיע לאיזושהי מדינה באירופה, להקים שם את התשתית לרכבת, לעבוד במשך שנה או שנתיים, ובמהלך התקופה הזאת המדינה המארחת תשנה את הרגולציה שלה, לדוגמה את רגולציית המס,
באופן כזה שיהפוך את ההשקעה של החברה הסינית במדינה לפחות כדאית ממה שהיה מלכתחילה. במצב כזה החברה הסינית יכולה לבחור לתבוע את המדינה בבוררות, כמובן שצריך מלכתחילה שיהיה איזשהו מנגנון מתאים בין הצדדים. כמו שאמרתי, יש נפח משמעותי להליכים כאלה בתוך כל הבוררות הכללי, אבל אנחנו דווקא היום לא נדבר על הנושא הספציפי הזה, גם כי זה עולם ומלואו, ולמעשה צריך וובינר שלם רק בשביל לדבר על בוררויות השקעה, וגם כי כרגע בישראל נושא זה עדיין בחיתולים, וזאת קצת מוקדם להתייחס לזה בשלב הזה, זה כל מה שנגיד על בוררויות השקעה היום. נעבור למאפיין השני, שהוא האופי הבינלאומי של בוררות בינלאומית. נשמע פשוט, השאלה היא איך בוחנים את האופי הזה. אז יש אספקטים שונים, כל מדינה בודקת מאפיינים אחרים. יש מדינות שיקדלקו סליחה, בוררות כבינלאומית על פי לאום הצדדים. לדוגמה בשוויץ, אם יש צד אחד שוויצרי והצד השני הוא לא שוויצרי, הוא צד ממדינה אחרת, הבוררות ישר תהיה בוררות בינלאומית, וזה לא משנה אם הסכסוך יהיה סכסוך בגין פרויקט בשוויץ או במדינה אחרת. בעצם העובדה שיש לנו שני לאומים שונים, יוצרת כאן בוררות בינלאומית. יש מדינות אחרות שבהן לא מסתכלים על לאום הצדדים, אלא על אופי העסקה או אופי הסכסוך. למשל בצרפת אפשר שיהיו שני צדדים צרפתיים בסכסוך שמתנהל בבוררות, אבל הבסיס של הסכסוך, גם של ההסכם וגם של הסכסוך, זה איזשהו joint venture ששתי החברות הצרפתיות האלה הקימו למשל בספרד. הבוררות תחשב על פי הדין הצרפתי לבוררות בינלאומית. בישראל למשל, אנחנו יכולים להסתכל על חוק הבוררות שקובע שפסק בוררות חוץ הינו פסק בוררות שניתן מחוץ לישראל. זאת אומרת, בישראל, על פי הדין הישראלי, אנחנו מסתכלים על מושב הבוררות, פותחת כאן סוגריים ואומרת שמושב לא מדבר על גיאוגרפיה ונגיע לזה אחרי זה. על פי הדין הישראלי, על פי המושב, נחליט אם בוררות היא מקומית או בוררות זרה. הנקודה השלישית מדברת על הסכמת הצדדים, כאן בדומה לבוררות רגילה, כמו שכולם מכירים, בוררות אי אפשר לכפות על צד, לבוררות צריך להסכים, הסכמה הזו יכולה להינתן מראש, ופעמים רבות זה באמת המצב, צדדים מחליטים במעמד קריטת ההסכם המסחרי, שכל סכסוך שהתגלה ביניהם יגיע לבוררות ולא לבתי המשפט, אבל הוא גם, זו הסכמה גם שאפשר להגיע אליה ברגע שפורץ סכסוך, בין אם ההסכם בין הצדדים קבע מנגנון אחר, למשל, ללכת לבית משפט או לגישור, ובין אם לא נקבע שום סעיף יישוב סכסוכים בהסכם, וגם אם לא היה הסכם בוררות עם משהו שאפשר להסכים אליו בכל שלב. חשוב ומעניין לזכור בהקשר הזה, שיש את האספקט של צדדים שלישיים, שבעוד שבבתי המשפט יהיה לנו קצת יותר קל לקרוא לתוך ההליך שלנו צדדים שלישיים, שהם יכולים להיות רלוונטיים לפתרון הסכסוך, בבוררות זה יהיה יותר קשה, ולפעמים אפילו בלתי אפשרי. חשוב להכיר את זה, ואם אפשר להתכונן לזה. הנקודה הרביעית היא שבוררות בינלאומית מתנהלת אד הוק או על פי כללי מוסד בינלאומי. ישנם עשרות מוסדות בינלאומיים, ואנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו נדבר על זה גם אחר כך ונתייחס לזה. מה המוסדות האלה מציעים למשתמשים שלהם? המוסדות מציעים מסגרת, הם מציעים אדמיניסטרציה משמעותית, הם מציעים כללים, פרוצדורה לניהול ההליך. ובאופן כללי המוסדות מאוד מאוד טובים, הטובים ביניהם, מאוד טובים בלנהל את ההליך, לקדם את ההליך, להביא, כל הזמן יש איזשהו קידום כזה של ההליך, עד להגעה להכרעה, לפסק בוררות, אכיף ותקף, שאפשר לקחת אותו ולאכוף אותו בכל העולם. כמובן שהתמיכה הפרוצדורלית הזו יש לה עלות, והחיסרון אולי הגדול ביותר של הבוררות המוסדית היא באמת העלויות הגבוהות,
מהצד השני יש לנו בוררות אד-הוק, כמו שרבים מכם מכירים, שני צדדים יכולים לבחור איזשהו בורר, שיכריע את הסכסוך ביניהם. במצב הזה הבוררות יכולה למעשה להסתיים כשיש רק שלושה צדדים שיודעים בכלל שהתקיימה, שני הצדדים לסכסוך והבורר הזה. הסיכונים שם הם שאם במקרה בחרתם בורר שלא עושה את העבודה או לא יעיל, לא משקיע את הזמן, שיש איתו איזשהן בעיות אחרות, אולי אפילו משמעותיות יותר, אין להליך הזה איזשהו אמא ואבא שאפשר לבוא אליהם ולבקש את העזרה שלהם. במובן הזה יש איזשהו סיכון בבוררות אד-הוק, ואני באופן אישי מרגישה הרבה יותר נוח עם בוררות מוסדית, שברור שיש איזשהו גוף משמעותי, בעיקר המוסדות הגדולים, גופים שעוסקים בתחום הזה כבר עשרות שנים, הכללים שלהם מתוחכמים וגם השיטה שלהם מתוחכמת, הדרך שלהם לגרום לזה שכל יקרה בזמן וכפי שצריך, עברה כבר עיבוד ואתה אומנם משלם עלות גבוהה, אבל מקבל בתמורה, בהחלט יש תמורה לאגרה. והמאפיין החמישי שנדבר עליו היא אכיפה. אז אמנת ניו יורק בדבר הכרתם ואכיפתם של פסקי בוררות נחתמה בלמעלה מ-140 מדינות בעולם. האמנה הזאת היא מבטיחה שצד שיש לו פסק בוררות ביד יוכל ללכת לכל אחת מ-140 המדינות האלה ובהליך בבית משפט שהוא אמור להיות יחסית פשוט, כמובן כל דבר אפשר לספך, אבל בבסיס שלו הוא הליך פשוט, אפשר ליהנות מאכיפה מהירה כמעט בכל העולם. אז עד כאן לחלק הזה, ונדבר עכשיו על היתרונות של בוררות בינלאומית. ואני אתחיל ואני אגיד שאני הולכת לזכור כאן 8 יתרונות משמעותיים. מדובר במה שבאופן מסורתי נחשב ליתרונות. כמובן שבאופן טבעי, מה שבהליך אחד אנחנו נחשיב אותו כיתרון, בהליך אחר הוא ירגיש לנו כחיסרון, זה נורא תלוי מה הלקוח שלנו צריך. אם הלקוח שלנו הטובע נטבע, הלקוח שלנו זה שיש לו את המימון לנהל את ההליכים או לא, נעבור על זה ונראה. אני רק מציעה שבאמת בשלב הזה שאנחנו סוקרים ככה את היתרונות, תחשבו כל הזמן איך למטבע הזה יש שני צדדים ואיך כל יתרון יכול להיות גם חיסרון. אז נתחיל מניטרליות. הליך בוררות בינלאומי הוא הליך שלא מאפשר יתרון ביתי לאף אחד מהצדדים. בואו נחשוב שנייה לסיטואציה הרגילה, סיטואציה שבה שתי חברות מסחריות, נגיד חברה ספרדית מגיעה לארץ לעשות כאן איזשהו פרויקט. החברה הזאת היא ככל הנראה לא תרצה להגיע לבתי המשפט הישראלים. הם לא יחשבו שהם יקבלו משפט צדק, הם יחשבו שמלכתחילה בית המשפט יעדיף את החברה הישראלית המקומית. והאמת היא שגם אנחנו, גם חברה ישראלית שהולכת להקים נגיד איזשהו פרויקט בטורקיה, היא לא מאמינה שאם יום אחד היא תצטרך להגיע שם לבתי המשפט, היא תקבל את המשפט צדק, או לפחות שהיא לא מאמינה שהמאזניים יהיו מאוזנים לחלוטין. לכן בדרך כלל בהליכים מסחריים הרבה יותר קל לשכנע את שני הצדדים, לבחור במכריע שהוא מלאום שלישי, והבוררות מאפשרת לנו לעשות את זה בקלות. היתרון השני הוא יתרון הגמישות, מדובר כאן בגמישות שהיא גם פרוצדורלית וגם מהותית, בוררות באופן כללי, ואם יש לנו בורר טוב שיושב על הבוררות, היא אמורה להיות גמישה ונתונה להסכמת הצדדים בכל דבר שהם מסוגלים להסכים עליו. בורר טוב יישב בכיסא ויאפשר לצדדים להסכים ביניהם על כל מה שהם יכולים להסכים, ורק במקומות שבהם הם לא מסכימים באמת יקבל איזושהי החלטה. בבוררות בינלאומית, הגמישות של הצדדים היא כמעט אינסופית. הם יכולים לבחור לפי איזה דין מתנהל ההסכם והסכסוך. הם יכולים להחליט אם הם רוצים גילוי מסמכים או לא, ואיזה סוג של גילוי מסמכים, אמריקאי או משהו מאוד מאוד מצומצם. יכולים לבחור כללים, ואנחנו רואים הרבה פעמים בוררויות שבהם הצדדים אומרים, אוקיי, לא מתאים לנו לעשות בוררות, כמובן שלא בוררות אמריקאית. קיץ, אנחנו צריכים משהו באמצע, אבל אנחנו לא רוצים לבזבז עכשיו שבועות רבים, אז בואו נסכים שנגלה 10 קטגוריות של מסמכים.
כמובן נתון למסע ומתן, מדברים על זה ומצליחים להגיע לאיזושהי הסכמה. באותו אופן אפשר להחליט שהבוררים יכריעו על סמך מסמכים בלבד מבלי לראות עדים. אפשר להחליט שרוצים מומחים או לא רוצים מומחים, אולי רוצים מומחים גם מטעם הבוררים ואולי לא, הכל גמיש והכל נתון להסכמת הצדדים. היתרון השלישי שאנחנו מדברים עליו הוא סודיות. סודיות באופן מסורתי היה אחד היתרונות המשמעותיים ביותר של הליך הבוררות. אני אתן דוגמה כי היא ממחישה מצוין. אם נחשוב על חברה ישראלית שעוברת לאפריקה לעשות שם איזשהו פרויקט קריאה משמעותי. החברה הזאת היא בסיכוי גבוה, לא תרצה שאם יתגלה איזשהו סכסוך בפרויקט הזה, והדברים יגיעו לבית המשפט המקומי באפריקה, לא תרצה שהדברים יגיעו לעיתונות. סיכוי גבוה שהיא לא תרצה שכל פרטי הסכסוך יהיו חשופים לכל קורן. יכול מאוד להיות שהיא גם לא תרצה שבכלל עצם העובדה שקיים סכסוך יהיה פומבי, או עצם העובדה שהיא בכלל פעילה בגיאוגרפיה הזאת, זה יהיה משהו שידעו לכל. ולכן באמת באופן מסורתי סודיות הייתה אחד מהאלמנטים של הבוררות שיכלו לבדו, אלמנט שיכל לבדו לקבוע את ההחלטה אם ללכת לבוררות במקום לבתי משפט. עכשיו, הדברים עדיין נכונים, אבל כן חשוב להכיר שיש איזושהי מגמה בשנים האחרונות של חרסום בסודיות הזו. המגמה הזאת מגיעה מאיזשהו חיפוש ללגיטימיות של המוסדות הבוררות הגדולים, הרצון של המוסדות ושל הקהילה של הבוררות, להפגין שקיפות, להראות למשתמשים של עולם הבוררות, שמדובר במנגנון חזק, יעיל, שהם יכולים לבטוח בו, ולכן אנחנו רואים יותר ויותר זליגה של מידע שעד לפני כמה שנים היה נחשב סודי ולא היה מתגלה, אנחנו רואים שמוסדות בוררות שונים מכניסים ממש לתוך הכללים שלהם מידעים שונים שכן יהיו פומביים. זה מתחיל בהתחלה אם נגלה רק את שמות הבוררים, את שמות בני כוח הצדדים, אולי את תחום העיסוק של הבוררות, אבל היום אנחנו כבר רואים מוסדות שאפילו קובעים שחלקים מפסקי הבוררות יהפכו לפומביים, אלא אם כן הצדדים קובעים אחרת. אז בהחלט יש כאן זליגה, אנחנו עדיין לא נמצאים בסיטואציה שבה הבוררות היא לא סודית, אבל בהחלט צריך להכיר את זה כשבוחרים לאיזה מוסד הולכים, וצריך להכיר את זה כי לפחות בתקופה הנוכחית עדיין מדובר בדבר שהוא נתון להכרעת הצדדים. כך שגם במוסדות שבהם ככלל יש איזושהי זליגה של מידע, הצדדים עדיין יכולים להודיע למוסד שהם לא מעוניינים בזה, והבוררות שלהם צריכה להיות סודית לחלוטין. אז אלה דברים שצריך להכיר אותם מראש כדי לא לטעות, כדי לתת את השירות הטוב ביותר ללקוחות שלהם. נעבור ונדבר על היתרון הרביעי, שזה יעילות ומהירות. אז דיברנו עכשיו לא מעט על בוררות מוסדית, והבנתם כבר שמדובר באיזשהו מנגנון מאוד מאוד משומן ומתקתק שעובד. המוסדות הגדולים מנהלים את הבוררים באופן כזה, שהבוררים יפיקו בסוף ההליך, במועדים שנקבעים איתם, פסק בוררות טוב, אכיף, חזק, נדבר אחרי זה על מה זה אומר, ובלוחות הזמנים שנקבעים מראש. לדוגמה, יש להם כמה כלים שהם משתמשים כדי לעשות את זה. דוגמה אחת היא ב-ICC, נקבע מועד למתן הפסק מראש, ואם הבוררים לא עומדים במועד הזה, הם מתחילים לשלם במשכורת שלהם, החל מהיום שאחרי המועד שבו היו צריכים לתת את הבוררות. יש כנס על איחור. דבר נוסף מיוחד ומעניין שהמוסד הזה עושה, מוסד ה-ICC מחייב את הבוררים שרוצים להתמנות על ידי הצדדים, לגלות להם עוד טרם המינוי, את כל לוח הזמנים שלהם לשנתיים הקרובות, בדרך כלל לשנתיים הקרובות. למעשה הבוררים מדווחים בתחילת תהליך, על כמה בוררויות אחרות הם עוד אמונים. האם הם בוררים בשתי בוררויות, או האם הם באי כוח ב-15 בוררויות. כמובן, שלדבר הזה יש נפקות על הזמינות שלהם ועל היכולת שלהם באמת לנהל עוד בוררות. אז הבוררים מגלים על כמה בוררויות הם עובדים, האם הם בוררים יחידים, או יושב ראש טריבונל, או יושבים בשלושה, או אם הם באי כוח בהליכים, יש הרבה בוררים שגם עובדים כבאי כוח.
אז הם עושים את זה והם מודיעים מראש, ובנוסף הם נותנים דיווח על השנתיים הקרובות שלהם, מתי הם יהיו זמינים לדיונים, והצדדים יכולים לקבל החלטה מראש, בצורה שהיא מושכלת יחסית, ולא לבחור בורא רק בגלל שהוא שם דבר בתחום, כי זה לא יעזור אם הוא מאוד מאוד עמוס, ואנחנו כמובן רוצים הכרעה ובזמנים טובים. אם ניקח את זה בחשבון, וניקח בחשבון את העובדה שבוררות ככלל אין עליה ערעור, ואם נחשוב על אלמנט נוסף שהוא, שגם אין האכיפה מהירה, דיברנו על אמנת ניו יורק, זאת אומרת אין ערעורים, והאכיפה מהירה, המוסדות מאוד מאוד מקדמים את ההליכים, סך הכל מדובר בהליך יעיל. להגיד שהוא הליך קצר, קשה להגיד, אבל צריך גם לזכור שמדובר בדרך כלל בהליכים מורכבים. אפשר להסתכל על הסטטיסטיקה, למשל הסטטיסטיקה של ה-ICC לשנת 2019, מדברת על 24 חודשים, שזה הזמן הממוצע שלקח להם מרגע שהוגשה בקשה לפתיחה בהליך בוררות, ועד שניתן פסק הבוררות. נגיד אם זה מהיר או לא, אני חושבת שצריך להכיר גם את שאר הפרטים, כמו סדרי הגודל של התיקים, אבל אלה הנתונים. נמשיך. נדבר על עלויות, וכאן נערוך השוואה לבתי המשפט. אז בבית משפט אנחנו מכירים, יש לנו אגרה, אנחנו משלמים אותה בתחילת תהליך, ואנחנו יודעים אלה ההוצאות שלנו בגין התפקיד של בית המשפט ושל השופטים. בבוררות יש לנו שלושה אלמנטים שצריך לקחת בחשבון. האלמנט הראשון היא אגרה, אבל זו אגרה אדמיניסטרטיבית, היא מאוד מאוד נמוכה, היא עומדת על כמה אלפי דולרים בדרך כלל. שני העלויות הנוספות שצריך לקחת אותן בחשבון הם עלות הבוררים ועלות הפרוצדורה, עלות המוסד. שני האחרונים נקבעים לפי שווי התיק ולפי המורכבות שלו. הדבר הזה קורה בתחילת ההליך, אם נדבר שוב פעם על הרצון הזה של מוסדות להיות מאוד מאוד שקופים, תוכלו ללכת לאתר של ה-ICC ולראות בעמוד הראשי שלהם יש איזשהו קישור למחשבון, בו צדדים יכולים להקליד את מספר הבוררים שקבעו עליהם בהסכם, ואת שווי ההליך שלהם, נגיד יש להם תביעה בסך 10 מיליון דולר, להכניס אותה למחשבון הזה ולראות כמה ההליך הזה אמור לעלות להם. עכשיו כמובן שזו הערכה, וצריך לחשוב ולקחת בחשבון שצד שמעוניין להמיס עלויות בבוררות בינלאומית מוסדית שכזו, יכול בהחלט להיות קשה להגיש בקשות רבות ומיותרות, להתנגד לגילוי מסמכים פעם ופעם שנייה ופעם שלישית עד שמאלצים אותו לגלות, ולעשות את כל אותם, להשתמש בכל אותן הטקטיקות הקטנות כדי להפוך הליך ליותר יותר מסיבי ויותר ארוך, עם יותר שעות בוררים, יותר שעות הכרעה. במצב כזה הצד מנפח את העלויות, הוא כמובן צריך לקחת בחשבון שצד שעושה את זה גם בהחלט יכול להיות שבסיום ההליך הבוררים יחליטו להשית עליו את ההוצאות האלה, אם יוחלט שהוא היה קשה ולא לצורך, בהחלט יכול להיות שהעלויות הנוספות יושתו על הצד הזה, אבל ככל שמדובר בצד שיודע שהצד שכנגד לו יתקשה לממן הליכים ארוכים, יכול מאוד להיות שהאסטרטגיה הזאת תוביל לזה שלא נגיע לסוף ההליך, כי הצד השני פשוט לא יוכל לשאת את העלויות. אז צריך להכיר את זה, שבעוד שבבית המשפט אנחנו הולכים ויודעים מראש מה אנחנו הולכים לשלם, בבוררות זה לא בדיוק ככה, יש לנו הערכה טובה, אבל דברים גם עשויים להסתבך. הנקודה הבאה, היתרון הבא, יתרון המומחיות, הוא אחד המעניינים ביותר לדעתי, ואחד החשובים. אני חושבת שכולנו מכירים את זה, אתם מגישים, מנסחים איזשהו כתב תביעה לבית המשפט, בתחום מורכב. זה לא תקף בכל תחום ותחום בעולמות המשפט, אבל בהחלט יכול להיות, יש תחומים, אם נחשוב על הייטק, פרמסודיקל, דברים כאלו, שבהם בהחלט נדרשת מומחיות, הדברים הם מורכבים, לאו דווקא בצד המשפטי, אלא בצד באמת המסחרי או הטכני. מגיש שאתם כותבים את הבקשה הזאת, כתב התביעה, מגישים לבית המשפט, ואז מתחילים להתפלל שתקבלו שופטת או שופט שמסוגלים להבין את הטיעונים שלכם לעומק, ולפעמים זה לא קורה. בבוררות בינלאומית אין דבר כזה.
אתם בוחרים את הבוררים שלכם. והעולם הזה, הבינלאומי, הוא כל כך מפותח, שקיימים היום כבר בוררים, שאמונים על כל תחום ותחום שתוכלו לחשוב עליו. אם אתם צד שמביא תביעה בגין כשל בפאנלים סולאריים בתחנת כוח, אתם תמצאו לא רק בורר אחד או שניים, תמצאו קאדר של בוררים שמסוגלים לנהל את התיק הזה, ושכבר ניהלו תיקים כאלה. אז זה בהחלט משמעותי, וכמובן שלא רק תחום הסכסוך עצמו, אלא גם בדין, אם אתם זקוקים לבורר שיהיה מסוגל להבין טיעונים של תום לב, תוכלו לבחור לכם בורר ישראלי או בורר גרמני. אם להפך, אם אתם בסכסוך שבו אתם רוצים בורר שיסתכל על האות השחורה ויכריע בהתאם להסכם, תלכו לבורר אנגלי, הבחירה היא שלכם, והיא אינסופית. אז בהחלט אני חושבת שזה אחד היתרונות הגדולים. הנקודה הבאה היא אכיפות, וכבר דיברנו על זה, אמנת ניו יורק, הפסקים אכיפים בכל העולם, והנקודה האחרונה היא של סופיות. גם את זה כבר הזכרנו על בוררות, אין ערכת ערעור באופן כללי, שוב, הצדדים יכולים להסכים מה שהם רוצים, ואם נסתכל על עילות הבטלות שבאמנת ניו יורק, אלו מאוד מאוד מצומצמות, מדברות על תקנת הציבור או איזשהו פגם דיוני משמעותי. בסך הכל גם בהליכים סופיים. אז סקרנו 8 יתרונות, אני חושבת שהם משמעותיים, חלקם יותר, חלקם פחות, אבל בהחלט משמעותיים, אבל גם זכרנו להסתכל על שני הצדדים של המטבע. וחשוב, ודיברנו על המועד, מתי אני מחליט ללכת לבוררות. האם אני מחליט את זה בזמן שקראתי הסכם, או בזמן שמתגלה סכסוך. בדרך כלל אנחנו בוחרים את המנגנונים האלה, בטח בהסכמים מורכבים, אנחנו בוחרים את המנגנונים האלה מראש. ועכשיו תשאלו את עצמכם, האם ביום שאני חותם על עסקה של בי אותי ל-25 שנה להקמת תחנת כוח, האם אני יודעת, האם יהיה לי טוב סודיות או לא טוב סודיות? אולי דווקא אני אהיה אותו צד שכן ירצה שהמידע יזלוג לעיתונות באפריקה? האם אני יודעת מראש אם אני הולכת להתמודד עם סכסוך קטן או עם סכסוך משמעותי? יכול להיות שכתבתי, ניסחתי איזשהו סעיף בוררות מאוד מאוד מורכב עם 3 בוררים וגילוי מסמכים רחב ומומחים מטעם הצדדים ומטעם הבורר, משהו כאילו כבד, אבל בזמן אמת אני אגלה שיש לי תביעה של $200,000 ואני לא יכולה להביא אותה כי ההליך שקבעתי לי פשוט לא יכול להכיל את הדבר הזה, זה לא יהיה כלכלי להביא את התביעה, ובעצם ויתרתי מראש על איזושהי, על זכות התביעה שלי. אז לא את הכל אפשר לדעת מראש. וכשנדבר אחר כך באמת על ניסוח סעיפי בוררות, ניגע גם בזה, אבל חשוב לזכור את זה. אז נעבור באמת ונסתכל על סקר של Queen Mary and Whiting Case. זה סקר הבוררות הגדול ביותר בתחום. אני לא מכירה מישהו שלא משתתף ועונה על השאלות של הסקר. וכאן אנחנו מסתכלים על שקופית שמדברת על המאפיינים המוערכים ביותר של בוררות בינלאומית, ואנחנו יכולים לראות כאן באמת את כל הדברים שדיברנו עליהם, enforceability, flexibility, הזכות, היכולת לבחור בוררים, סודיות, ניטרליות, כל הדברים שדיברנו עליהם נמצאים כאן. אתן לכם להסתכל על זה עוד רגע אחד, ואני אעביר. בכל מקרה, אני מניחה שהדברים גם מופיעים אחרי זה בפייסבוק, ואפשר להסתכל על זה שוב. וכמובן שאפשר למצוא את הסקר אונליין, זה הסקר מ-2018, אבל כמובן שכבר פורסם מאז הסקר מ-2019, שהתמקד בבוריות construction, והסקר מ-2020, בימים אלה מפורסם, אז אפשר, מי שרוצה לענות, יכול לחפש אותו אונליין ולענות עליו. אז לעבור לנקודה, לנושא השלישי שרצינו לדבר עליו, בחירת מוסד בוררות. אז אם החלטנו שהולכים למוסד בוררות ולא אד-הוק, כי אד-הוק אמרנו זה מסוכן, לאן הולכים? עשרות מוסדות בוררות בינלאומיים, וטובים מאוד וטובים פחות. כאן יש לוגויים של חלק מהם, כמובן אפשר למצוא עוד רבים אחרים. במה הם שונים זה מזה? יש מוסדות שיש להם מיקוד מסחרי
מסוים, כשהם מטפלים בבוררויות הייטק או בימהות. יש בוררות, יש מוסדות שדווקא יש להם איזשהו מיקוד גיאוגרפי, ויש מוסדות שהם רוצים דווקא להיות מאוד מאוד בינלאומיים ומאוד מסחריים. לדוגמה, ICC הוא מוסד כזה. וזה מוביל אותנו לשקף הבא, שבאמת ביקשו כאן מהמשתתפים לקבוע מהו מוסד הבוררות מועדף עליהם. אתם יכולים לראות כאן ש-77% מהמשתתפים בחרו ב-ICC כמוסד מועדף. גם אצלנו, אני חושבת שלא רק בגורניסקי, אני חושבת שבישראל באופן כללי, מרבית ההסכמים המסחריים שיש בהם תניית בוררות, קובעים בוררות על פי כללי ה-ICC. תכף נראה עוד איזושהי שקופית שגם עושה שכל בעניין הזה, ואני יכולה להגיד שגם אצלנו אנחנו רואים לא מעט בוררויות מהבוררויות שאנחנו מנהלים, שלא היינו חלק מהניסוח של ההסכמים שלהם, מצטטים בוררות ICC, וגם כשאנחנו עושים את העבודה הזאת עבור הלקוחות שלנו ומנסחים סעיפי בוררות, פעמים רבות אנחנו נבחר את המוסד הזה. והנקודה שהתייחסתי אליה, תוכלו לראות כאן משתמשים היו צריכים לסמן מה הסיבות שבגללם הם מעדיפים מוסד אחד ולא מוסד אחר. אתם יכולים לראות, יש כאן עמודות בארבעה צבעים, הצבע הכחול הוא בעצם הסיבה שהכי חשובה לי, והצבע השחור שהכי פחות חשובה לי. אז אפשר לראות שלמשל הנקודה הראשונה, שזה פופולריות ושם כללי, זוכה כאן להכיר בקולות. אני חושבת שזה עושה שכל, כי כמו בכל דבר מורכב, כשאתה עושה אותו בפעם הראשונה ובפעמים הראשונות, אתה עוד לא יודע בדיוק מה לבחור. יותר קשה לבחור איזשהו מוסד שוויצרי, נגיד, שלא בטוח, ואתה צריך מאוד מאוד ללמוד אותו ולהכיר אותו. כשאתה הולך עם ה-ICC, אתה הולך עם משהו שהוא יחסית מוכר, חרוש, הרבה מנהלים הכי הרבה בוררויות בשנה, אם נסתכל בעולמות שלנו, כן, באסיה זה, יש מוסדות חזקים ומשמעותיים, אבל שוב, אני מסתכלת באמת בעולמות שלנו, אז ה-ICC לוקח בגדול. אתם יכולים לראות כאן, יש כאן רשימה שבערך 10, אם לא יותר, סיבות, ואני רוצה, וסימנתי כאן שתי סיבות שאני רוצה שנדבר עליהן באופן יותר מפורש. אחת זה התמיכה האדמיניסטרטיבית, והשנייה זה הסקרוטני, בדיקת פסקי בוררות, סליחה. אז נתחיל מתמיכה ופיקוח. אז אמרנו כבר שהמוסדות עוזרים לצדדים לנהל את תהליך ומהר ויעיל, יעיל וכמה שיותר זול, כמה שאפשר. המוסדות יותר משפיעים לפני שהבוררים נכנסים לתפקיד, אבל הם נמצאים שם גם כשהבוררים כבר השתלטו על הבוררות. אלו הדברים העיקריים שאתם רואים בפניכם שהמוסדות יעשו. בשלב הראשון, תכף נדבר על פרוצדורה, אז גם נדבר על זה יותר ספציפית, אבל בשלב הראשון צדדים מגישים התובעת מגישה בקשה לפתיחה בהליך בוררות, אז המוסד יבדוק את הבקשה, יראה שהיא עומדת בפרוצדורה שמנויים בה הנתונים שצריכים להיות, שמצורף אליה הסכם הבוררות. מוסד הבוררות יעזור בהמצאה, ואני בא משהו בבתי המשפט, לא עושים עבורנו. קביעת הוצאות תהליך וגביעה, כמו שאמרנו, הוצאות נקבעות מראש בהליך בוררות, דרך אגב, הן גם משולמות שווה בשווה, שזה סוגיה מעניינת, זה בעצם אומר שבמקרים רבים, ככל שאין תביעה שכנגד משמעותית, אז נתבע נושא בהוצאות תהליך נגדו למשך תקופה ארוכה מאוד, וזה בהחלט ייחודי להליכים במוסדות. המוסדות גם יעזרו לצדדים למינוי בוררים. אם הצדדים מצליחים להסכים ביניהם, ואולי רק צריכים איזו רשימה של בוררים פוטנציאלית, אז המוסדות יכולים לעזור עם זה, ואם הצדדים לא מצליחים להסכים ביניהם, אז המוסדות גם ייכנסו לתמונה, ובהיעדר הסכמה גם יסמיכו בוררים. ובשלב הזה, מהרגע שיש בוררים, הבוררים תופסים
בתפקוד, והבוררים הם אלה שמטפלים בבוררות, אבל המוסד כל הזמן בקשר עם הבוררים, מוודא שהם עומדים בזמנים, מוודא שמועדי הדיון מתקיימים. למשל, בתקופה האחרונה, 9 חודשים האחרונים, בעקבות הקורונה, יש לנו כמה הליכי בוררות שהיינו צריכים לדחות בהם את הדיונים שנקבעו בהתחלה לחודשים שבהם עוד אף אחד לא ידע איך אפשר לעשות את הדברים האלה באופן וירטואלי. והמוסדות היו חלק מהשיח, המוסדות ניסו לעזור איפה שיכלו בקיום ההליכים באופן וירטואלי, וניסו לוודא שהמועדים שמוסכמים על ידי הצדדים בבוררים לדחייה של הדיונים האלה, באמת עושים שכל ומוסכמים על הצדדים, שלא יהיה מצב שהצדדים לא מקבלים את המוצר הזה שהם משלמים עליו יפה. נעבור ונדבר על סקרוטני, בדיקת פסק הבוררות. זה איזשהו פיצ'ר שבשנים האחרונות יותר ויותר מוסדות מציעים, זה פיצ'ר של גולת הכותרת של ה-ICC, ולכן אני גם מדבר על התהליך שלהם, אבל התהליך הזה יכול להתקיים גם במקומות אחרים. מה בעצם קורה כאן? כשבוררים מסיימים לכתוב את טיוטת פסק הבוררות, הם לא שולחים אותה לצדדים, הם לא חותמים עליה ולא שולחים אותה לצדדים, הם שולחים אותה לקורט. הקורט של ה-ICC מורכב מפרקטישנרס מכל העולם, אלה בוררים ועורכי דין עם עשרות שנים של ניסיון בתחום, אנשים שמבינים את התחום. יושבים חברי הקורט, מקבלים את הטיוטה של פסק הבוררות ובוחנים אותו. הבחינה היא גם פרוצדורלית, גם מהותית. הם יעשו תיקונים לצורה, ובנוסף הם גם יעירו תיקונים והערות מהותיות לעצם הפסק. אם יש תיקונים קטנים של צורה ומבנה, בסוף יש לנו כאן בוררים מכל העולם, אנחנו רוצים שפסק בוררות שיוצא מה-ICC יראה בצורה מסוימת, אז הם עושים את זה, אבל הם גם מסמנים חסרים וטעויות משפטיות או עובדתיות, כמובן שאת הדברים האלה הם לא מתקנים בעצמם, הם מחזירים לבוררים לשקילה מחודשת, אבל זה יכול להיות הכל. אם פסיקת ריבית שלא נפסקה, או מטבע שנקבע בטעות במטבע לא נכון, אם יש איזושהי עילה שחסר בדיון, או אולי חוות דעת מומחה שניתנה בתיק, אבל אין עליה איזושהי חוות דעת או התייחסות במסגרת פסק הבוררות, חברי הקורט יסמנו את זה על גבי פסק הבוררות ויחזירו את זה לבוררים לשקילה מחדש. תחשבו רגע על המטרה של הדבר הזה, כי התהליך הזה הוא לא תהליך קצר והוא לא תהליך זול, זה לוקח זמן, וכמובן שמטפלים בדבר הזה חברי הקורט, כמו שאמרתי, אנשים עם הרבה ניסיון. המטרה של הדבר הזה היא לייצר פסקים אכיפים וחזקים, פסק בוררות של ה-ICC הוא פסק בוררות שאפשר לקחת לכל מקום בעולם ולאכוף אותו, לפחות זה פסק בוררות שה-ICC רוצים להיות מסוגלים להפיק, ולכן התהליך הזה. אם נסתכל קצת על סטטיסטיקה, אפשר לראות שבשנת 2019 סך הכל ניתנו 580 פסקי בוררות ב-ICC, כולם כמובן עברו את התהליך הזה של הסקרוטני בידי הקורט, ורק 5 מתוך 580 לא היה בהם צורך לתיקונים לבוררים. זאת אומרת, היו בסך הכל 5 מתוך 580 שיכלו להיחתם as is. עכשיו, האם זה אומר שהבוררים לא טובים? בכלל לא. זה אומר שהסטנדרט הוא מאוד מאוד גבוה, ולשם המכוונים. נעבור מפה לחלק הרביעי שלנו, ונדבר על פרוצדורה. חשבתי שהחלק הזה יכול להיות נחמד, כי אני לא יודעת מי האנשים שמצטרפים לוובינר, ואם יש בינינו גם אנשים שכבר יש להם פרקטיקה והם עוסקים בתחום, ואולי יש כאלה שגם שעוד לא עשו את זה, עוד לא עשו צעדים ראשונים ורוצים להכיר, אז אני אעבור בקצרה לפרוצדורה, לא יותר מדי זמן. מה שאתם רואים מולכם זה כל הפרוצדורה, מהתחלה עד פסק בוררות סופי, ומסומנים באדום ככה הדברים המעניינים יותר, ועליהם גם אני גם אתקף.
אז נתחיל מבקשה. הליך בוררות נפתח בהגשת בקשה לפתיחה בהליך בוררות, עליה יש זכות תגובה, ואם התגובה יש בה גם תביעה שכנגד, אז זכות תשובה. לא מדובר בכתבי טענות העיקריים, למעשה מדובר במסמך שעל פי הכללים יכול להיות מסמך מאוד מאוד רזה, יש רשימה מאוד קצרה של 5 או 6 נתונים שהצדדים חייבים להכניס לתוך הבקשה לפתיחת הבוררות. אלו הם בעיקר שמות הצדדים, הפרטים שלהם, איזושהי הפנייה להסכם בין הצדדים, הרקע העובדתי, הרקע לסכסוך. צריך להראות שיש הסכם בוררות בתוקף, כמובן המוסד צריך לוודא שבאמת יש כאן הסכם בוררות בין הצדדים. סעדים, צריך כמובן לכתוב איזה סעדים מדובר, בשלב הזה אין צורך אפילו לחמת אותם, אם אפשר צריך, אבל אם אי אפשר, זה בסדר, זהו שלב מקדמי. והתייחסות למספר בוררים, בדרך כלל מספר הבוררים יקבע כבר בהסכם בין הצדדים, אם אכן נקבע מספר הבוררים, אז ככל שמדובר ב3, אז גם התובעת צריכה לכתוב כבר במסגרת הבקשה, את מי הייתה רוצה למנות כאחד מתוך השלושה האלה. וכאן זו נקודה מעניינת. הבקשה הזו לפתיחה בהליך בוררות היא נקודה אסטרטגית מאוד. הרגע מנינו רשימה מאוד מאוד קצרה של נתונים שצריכים, שבקשה כזאת צריכה להכיל. אני יודעת להגיד מניסיון שאפשר לכתוב בקשה גם להליכים מורכבים ב5 או 6 עמודים, אם רוצים. לפעמים אבל מגישים בקשה של 30 עמודים ולפעמים גם של 50, לפעמים מצרפים מסמכים, לפעמים אפילו מצרפים חוות דעת של מומחים. ויש שונות גדולה, אלה סיבות אסטרטגיות. לפעמים בקשה לפתיחה בהליך היא הדרך שלי להותת לצד השני שאני מתכוונת לנהל את הסכסוך הזה, שאני רצינית ושכדאי לשבת איתי למשא ומתן. את זה לפעמים אפשר להשיג על ידי עצם העובדה שהגשנו בקשה, ואז יכול להיות שיוכל להיות רזה. לפעמים אנחנו צריכים להראות שאנחנו רציניים, ולא רק שאנחנו רציניים, אנחנו צריכים להראות שהלכנו למשרד עורכי דין רציני, שבדק את הטענות המשפטיות שלנו, והעובדתיות, והוא עומד מאחורינו. ולא רק זה, הלכנו למומחים, והמומחים בדקו את המסמכים, ויש להם איזושהי חוות דעת ראשונית שתומכת בעמדה שלנו, ואולי הדבר הזה יביא אותם למשא ומתן. אז יש כל מיני גישות. לפעמים יש להם עניין של לוחות זמנים, לפעמים יש זמן קצר מדי, צריך להגיש בקשה מאיזה שטעמים שלא יהיו ומהר, ואז יותר נכון לעשות בקשה קצרה. כמובן יכול להיות שאלה של עלויות, כיוון שאת כתבי הטענות כן יצטרך לכתוב בשלב מסוים, יכול להיות שהלקוח יעדיף שלא נעמיס עלויות בשלב הראשוני, ונצמצם את ה-RFA לכתיבה רזה. עד כאן על השלב הזה. השלב הבא הוא מינוי טריבונל. טריבונל בבוררות באופן כללי יישב יחיד או הרכב של 3, כמובן אפשר גם יותר, אבל זה באמת לתיקים המורכבים במיוחד. בדרך כלל אם מדובר על טריבונל של 3, אז כל צד יציע שם וימנה בורר, ושני הבוררים שנבחרו ימנו את יושב ראש הרכב. כמובן, אם אי אפשר לעשות את זה, אפשר גם להגיע להסכמות, אפשר לכל הסכמה אחרת שזדים יכולים להגיע אליה, ואפשר גם את עזרת המוסד במינוי יושב ראש או כל השלושה. מעניין וחשוב לדעת, בורר יחיד או יושב ראש הרכב לא יכולים על פי כללי ה-ICC להיות מהלאום של אחד משני הצדדים. זאת אומרת, צד ישראלי וצד אמריקאי יצטרכו לבחור להם בוחר ממדינה שלישית. הנקודה השלישית היא ה-Terms of Reference. זהו מסמך ייחודי ל-ICC, מדובר בעמוד השדרה של הבוררות. המסמך הזה שכפי שאתם רואים לפי המצגת, חותמים אותו יחסית מוקדם בפגישה הראשונה עם הבוררים, הרבה לפני שנכתבו כתבי הטענות, ובמסגרת במסגרת המסמך הזה הצדדים מעלים על כתב הכל. גם עניינים של פרוצדורה וגם עניינים של מהות, גם דרכי תקשורת בין הצדדים לבוררים למוסד, שעות שבהם, שעות להגשות, האם ההגשה תעשה בנייר או אלקטרונית, ועובר דרך כתבי הטענות של הצדדים, טענות עיקריות, צעדים מתבקשים, דין, ממש הכל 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 נכנס לתוך ה-Terms of Reference הזה, למעשה הדבר הזה הולך
הולך לשמש כתנך של, של, של כל הבוררות. בכל שאלה שתהיה לנו, נחזור לטרמס אוף רפרנס ונראה מה כתוב שם. הדבר הזה אמור להכיל את כל השאלות. בין היתר, יצורף לטרמס אוף רפרנס גם הלוז לכל ההליך, יתרון גדול מאוד לדעתי, בעיקר גם לכל הנוגעים בדבר, וכמובן של לבאי הכוח שעובדים על טיפ כזה, את הלוז קובעים מראש וקובעים בהסכמה. זה אומר הכל, לא רק כתבי טענות עיקריים, אלא גם מתי יתנהל גילוי מסמכים ובאיזה סדר, כמה ימים יהיו לנו לדיונים, כמה ימים יהיו כל פעם, באיזה אינטרוולים אנחנו נעבוד בכתיבת כתבי הטענות וכן הלאה, גם את מועדי ההוכחות קובעים ראש. ולמה אני אומרת שזה יתרון גדול? כי בסופו של דבר, בפעם הבאה שאני אבוא לקבוע עם צד השני איזושהי פרוצדורה להליך אחר, אני כבר יודע שבחודשים מסוימים אני זמינה פחות או זמינה יותר, הדברים קבועים ביומנים, וזה מאוד מקל על באי הכוח, מאוד, מאוד מקל על כל מי שצריך לקחת חלק, גם על הבוררים כמובן. אז זהו על ה-Terms of Reference. אחרי השלב הזה, למעשה הבוררות, יש בה את כל מה שאתם מכירים מבתי המשפט, כתבי טענות, תצהירים, מומחים, גילוי מסמכים, דיונים וסיכומים, כאשר כל הדברים האלה, כמו שאמרנו, גמישים מאוד ונתונים להכרעת הצדדים. עוד משהו ייחודי בהליך בוררות, הוא שפסק הבוררות לפעמים מתחלק לשניים, פסק בוררות חלקי, בהתחלה, פסק בוררות הזה מתייחס לשאלות שבמחלוקת ולסעדים שהתבקשו, ולאחר מכן הצדדים טוענים להוצאות, ויוצא פסק נוסף שמתייחס רק להוצאות ההליך. עד כאן לפרוצדורה, ונעבור לדבר, נעבור לדבר על החלק אולי הכי מעניין, שזה שיקולים בניסוח סעיפי בוררות, או מה קורה בדקה ה-90, ולמה אני מתכוונת. אם נדבר רגע בתכלס על איך מנסחים סעיף בוררות, מה שקורה זה שבוודאי בהסכמים מורכבים, יש צוות מסחרי, צוות של קורפרט או M&A, הם ניהלו את המסע ומתן לטובת הלקוח במשך שבועות או חודשים, יש להם הסכם של 50 או 250 עמודים, הם נמצאים שעות או ימים לפני חתימה סופית, ומישהו נזכר שמתחת לדיספיוט רזולושן יש איזשהו סימן שאלה שצריך למלא. עכשיו, במקרה הרע, מה שיקרה זה שעורכי דין מסחריים יסתכלו על איזשהו הסכם אחר שיש להם על השולחן, ייקחו את המנגנון שיש שם ויעשו copy-paste לתוך המנגנון שלהם, או יסכימו למנגנון שיציע הצד השני, גם זה יכול לקרות, בצד השני יש פירמה טובה, המנגנון עושה שכל, אז למה לא לאמץ אותו? המקרה הטוב הוא שהם ירימו טלפון לליטיגטור, עדיפות לאחד שעוסק בבוררות בינלאומית ויודע לענות להם גם תשובות ויודע בדיוק לזכור את כל היתרונות האלה והחסרונות שדיברנו עליהם עכשיו. השיתוף פעולה הזה בין הליטיגטור לעורך דין המסחרי כדי לתפור את תניית הבוררות הוא סופר משמעותי ואי אפשר לשים על זה מספיק משקל. אם הליטיגטור יודע את כל היתרונות שעברנו עליהם של הליכי בוררות, והליטיגטור מכיר מוסדות בוררות שונים, והעורך הדין המסחרי יודע לענות על כל מיני שאלות שקשורות להסכם ולצדדים ותכף נסתכל עליהם, השיתוף פעולה ביניהם הוא זה שיוביל לניסוח סעיף בוררות איכותי. ובואו נראה על כמה נקודות במה דברים אמורים, למשל מהות ותוקף ותקופת ההסכם. ברור שסעיף בוררות שמתאים לבוררות, להסכם של BOT ל-25 שנה, לא יהיה זהה, או בדרך כלל לא יהיה זהה, לסעיף בוררות, להסכם מחר, שהיום מסכים למכור משהו, מחר אתה משלם, ופחות או יותר בזה נגמרת מערכת היחסים. אז סיטואציות שונות, הסכמים שונים, סעיפי בוררות שונים.
באופן דומה, פרופיל הצדדים, דיברנו על זה קצת, מי הצד השני, האם זו מדינה? אולי דווקא אינדיבידואל, אולי הצד השני הוא איזשהו פרט שאני יודעת שיהיה לו קשה עם הוצאות, ולכן אם אני רוצה, אני יכולה לנסות ולייצר איזשהו מגנון יותר מורכב, יותר משמעותי ויקר, עם שלושה בורדים, אם אני הצד שאין לי בעיה עם הוצאות ואין לי בעיה עם מימון. שאלה השלישית סופר חשובה, ועליה עורכי הדין המסחרים בדרך כלל ידעו לענות, מה הולך להיות כאן הסכסוך, והאם אני הולכת להיות התובע או הנתבע. זה חשוב מאוד, ואם הם יודעים לענות לי על השאלה הזאת, הם עושים לי את החיים הרבה יותר קלים. זה עונה גם על השאלה הרביעית, של מה הערכו הכלכלי של ההסכם כולו ושל הסכסוך הפוטנציאלי. שוב, אם נחשוב על סיטואציה שבה יש לנו סכסוך של מיליון או 25 מיליון, אנחנו נצטרך מנגנונים שונים. אם העורך דין המסחרי יודע להגיד לי מראש שיכולות להיות כאן בוררויות, או יכולים להיות כאן סכסוכים של מיליון או של 25 מיליון, אני גם יודע לבנות מנגנון שיכול להתמודד עם שני הדברים האלה. למשל, מנגנון מדורג. נדבר גם על זה. איפה הצד השני ואיפה הנכסים שלו, זה נושא האכיפה, כמובן כמו שאמרנו, אמנת ניו יורק חולשת על 140 מדינות, זה כמעט כל העולם, אבל כמובן זה משהו שצריך לבדוק, האם הנכסים של הצד השני נמצאים במדינה שבה אני יכולה לאכוף ובקלות, חשוב מאוד לשים לב לזה. ומסומן למטה באדום הסיכון שבהרמסה. אני יכולה לשבת עכשיו ולכתוב סעיף בוררות מורכב וארוך, לפעמים אנחנו רואים, ובאמת שאפשר לראות את זה לפעמים בהסכמים שמנסחים עורכי דין אמריקאים, אפשר לראות סעיפי בוררות גם של 4 ו-5 עמודים, שבאמת כוללים בתוכם את כל מה שאפשר להסכים עליו מראש. אבל הסיכון שאני לוקחת בהמסה של סעיף בוררות, ICC, שלושה בוררים, גילוי מסמכים נרחב, חוות דעת מומחים גם מטעם הצדדים וגם מטעם הבוררים וכן הלאה וכן הלאה, אני יוצרת מנגנון שיכול להיות שלא ישרת אותי בזמן אמת, כי אם אני אהיה צד עם תביעה קטנה, יכול להיות שאני לא אוכל להיכנס להליך הזה. אז ממש ממש חשוב, לא סתם לכתוב, אלא לדבר עם מי שמכירים את ההסכם, את הצדדים, ומי שיודעים לענות על לפחות חלק מהשאלות שדיברנו עליהן כאן. ואיזה שאלות אנחנו צריכים לשאול, ענינו, ועכשיו נעבור לדבר מה חייב להיות בסעיף בוררות. אנחנו תכף גם נסתכל על כמה סעיפים לדוגמה, אבל נתחיל מהרשימה הקצרה הזאת של מה חייב להיות שמה, ומה עוד כדאי שיהיה שמה. מה חייב? למה ארבעת הדברים האלה נכנסו לרשימת מה חייב? כי כל אחד מהדברים האלה, אם לא יופיע בהסכם הבוררות, או לגבי ברירת דין, זה יכול להיות גם בהסכם הכללי, אם הדברים האלה לא יופיעו בהסכם, צד שיהיה מעוניין להוציא לנו את המיץ ולגרור אותנו בהליכים ארוכים, לפעמים של חודשים רבים, לפני שבכלל נצליח לפתוח הליך בוררות, יכול יהיה לעשות את זה עם כל קשר שלנו. ולכן חשוב לשים לב שאנחנו מתייחסים לברירת הדין, שאנחנו קובעים מוסד בוררות, או אם החלטנו ללכת על בוררות אד-הוק, אז אנחנו קובעים מי יהיה הגוף שימנה את הבורר הזה, ובאיזה כללים הבורר צריך יהיה להשתמש. מקום מושב הבוררות, וכאן בסוגריים כתבתי לא מדובר בגיאוגרפיה, והזכרתי את זה כבר קודם, מושב הבוררות הוא הסיט של הבוררות, זה נושא שמשפיע בצורה משמעותית על הבוררות, יש לו המון נפקויות, אנחנו לא ניכנס אליהם באמת בגלל שהדבר מורכב, אני כן אגיד לכם אבל שהסיט והגיאוגרפיה זה לא אותו דבר, וכל אחד מהם יש השלכות שונות וחשוב מאוד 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 להכיר אותם. אז מקום מושב הבוררות חייבים שיהיה בהסכם, וסודיות, כמובן, אם אנחנו רוצים שהדברים יהיו סודיים, אז בואו נכניס את זה כבר להסכם, בדרך כלל עורכי דין המסחרים עושים את זה מצוין. מה עוד כדאי שיהיה? שפה, איזה שפה אנחנו רוצים שהבוררות תתנהל? בדרך כלל קל להסכים על השפה שבה נכתב ההסכם, זה עושה גם שכל, אם יכלנו להתנהל במהלך המסע ומתן בשפה הזו, אז יהיה לנו קל גם להתברר בה. מספר בוררים, 1 או 3, יש כמה שיקולים לחשוב עליהם כאן, אחד כמובן עלויות, אבל בדברים מורכבים יכול מאוד להיות שגם אם העלות היא נמוכה, אני רוצה לוודא שיש לי כמה דעות שאני יכולה לנסות ולשכנע, אז גם השאלה אם בורר 1 או 3 זה משהו ששווה להפעיל עליו שיקול דעת.
מקום ניהול דיני הבוררות, וכאן כן מדובר בגיאוגרפיה. כאמור, מדובר בהסכמים ובסכסוכים שהם בינלאומיים באופיים. זה אומר בדרך כלל שגם אם צד אחד הוא ישראלי, עדיין הצד השני יהיה זר, עורכי הדין לפחות של צד אחד יהיו זרים, הבוררים, ובוא נגיד שיש לנו שלושה, חלקם יהיו זרים, אולי אחד מהם יהיה ישראלי, לפעמים גם שלושתם ישראלים, אבל ברוב המקרים לא, מומחים מכל העולם, כל האנשים האלה יצטרכו לטוס, היום הדברים האלה קצת משתנים, הדברים קורים יותר בווידאו קונפרנס, אבל אם לא COVID, ניהול ההליך עצמו וההוכחות עצמם, אני חושבת שעדיין הצורה מועדפת על כל מי שלוקח חלק בדבר הזה, לנהל את הדברים האלה פנים על פנים, ואם ככה כולם יצטרכו לטוס לאיזשהו jurisdiction, וכאן צריך לחשוב מה נכון לעשות, אם אין בעיה של עלויות, מאוד מאוד קל לקבוע את לונדון כמקום מושב בוררות, יש שם את כל מה שצריך, זה סנטרלי, אפשר להגיע לשם מכל העולם, אבל כמובן יש שיקולים לכאן ולכאן כמו בכל דבר. מה עוד כדאי להכניס? מנגנון יישוב סכסוכים טרום בוררות, את זה אנחנו מכניסים לכל הסכם שלנו, כמעט לכל הסכם שלנו. במה הדברים אמורים? בואו ניתן לצדדים את הניסיון לפתור את הדבר הזה לפני שהם נכנסים לבוררות. מסע ומתן לפעמים עובד, פעמים רבות הוא עובד, כך גם גישור. ולכן בדרך כלל אנחנו נייצר איזשהו מנגנון שבו, איך שזה יעבוד זה שצד יצטרך לתת נוטיס, שיש איזשהו סכסוך, משהו שמוסכם מראש על מה צריך לדווח לצד השני שקיים נוטיס, ואז יתחילו להיספר ימים, 30 ימים, 45 ימים, כמה שהצדדים מחליטים מראש, חשוב מאוד להחליט את זה מראש ולתחם את זה מראש כמובן, אז נגיד 30 ימים שבהם המנהלים, ואפשר לקבוע את הדרג שנראה לנו הגיוני, אם זה הפרויקט מנג'ר או דווקא ה-CEOs, או קודם הפרויקט מנג'ר ואחרי זה CEOs, יישבו, ידברו וינסו לפתור את הדברים, ככל שהם לא יעשו את זה, כל צד יוכל להגיע לבוררות. למה זה חשוב? אחד, וראשית ויותר מהכל, בגלל מה שהרגע אמרתי, כי יכול להיות שאפשר לפתור את הסכסוך הזה במסע ומתן, אז בואו ננסה. אם, הנקודה השנייה היא שלפעמים העיתות הזה שאני עוברת דרך המסע ומתן, עוברת דרך המגשר, מאותת לצד השני שאני מתכוונת להגיע לבוררות, לפעמים הדבר הזה לבדו, קצת יגביר את הלהבות מה שנקרא, ויגרום לכולם להיות קצת יותר חדים, קצת יותר ממוקדים, ולפעול לקידום ולפתרון יותר מהיר ויעיל. הנקודה האחרונה היא מענה לסכסוכים שונים באופי או בשווי, על זה קצת דיברנו, אמרתי שאם יש לי סכסוכים פוטנציאליים במיליון דולר ו10 מיליון דולר, אני יכולה לקבוע מנגנון מפוצל שבו סכסוכים עד מיליון ילכו לבוררות ICC עם בורר יחיד, סכסוכים מעל 5 מיליון ילכו לבוררות ICC בשלושה בוררים וכן הלאה וכן הלאה תנאים. לגבי האופי, יכול להיות שיש סכסוכים מסוימים, שאני יודעת מראש להגיד שבסיכוי גבוה יהיו לי כאלה. למשל, סכסוכים שקשורים בראיית חשבון. אולי יש שאלות מסוימות, וחשוב מאוד כמובן לתחם אותם כמו שצריך בהסכם, כדי שזה לא יהיה פרוץ, אבל יכול להיות שסכסוכים שקשורים לראיית חשבון. אני רוצה שיעברו קודם אצל רואי חשבון שמוסכם על הצדדים. ורק ככל שרואי החשבון הזה לא יצליח להכריע בהם, אז נעבור עם סכסוך הזה גם לבוררות. אלה מנגנונים מאוד מאוד טובים, אבל כמובן שחשוב מאוד לנסח אותם בצורה חכמה והרמטית, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב, כדי לוודא שצד שרוצה להתחמק מבוררות לא מוצא את דרכו אצל הרואי חשבון. אז חשוב לזכור. מכאן נעבור תכף ונראה דוגמאות, ושקופית הזרה, טעויות בניסוח סעיף בוררות. אז כבר אמרתי את זה ואני חוזרת. כל חוסר, כל טעות, כל אי בהירות, בכל אחד מהפרמטרים שסימנו עכשיו ברשימה, ובסעיף בוררות שאנחנו הולכים לכתוב, יכולים להוביל צד שמעוניין בזה לחודשים רבים של סכסוך משפטי, וזה עוד לפני שהצלחתי לפתוח בהליך בוררות. תחשבו על ההוצאות, תחשבו על התסכול ללקוח. מאוד מאוד חשוב לנסח כמו שצריך. ולכן, Don't mix and match, זה אומר, אל תקחו סעיפים, הסכמים שונים, ותדביקו אותם על ההסכם שלכם, כי זה נראה נכון, ואתם חושבים שזה עונה על כל השאלות שצריך לענות עליהן.
ותהיו זהירים. עד שאתם לא יודעים לעשות את הניסוח הזה בעצמכם, עוד לא מכירים את כל השיקולים, עוד לא ראיתם מספיק דוגמאות, תהיו זהירים, אתם יכולים להשתמש בסעיפים שהמוסדות עצמם מפרסמים, תכף נסתכל עליהם, ואתם יכולים לצאת מנקודת הנחה, שאם אתם משתמשים בסעיף בוררות מוסדי, הסיכוי שמשהו ישתבש הוא מאוד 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 נמוך. אז, אתם רואים לפניכם את סעיף הבוררות של ה-ICC כדוגמה. הוא מתוך כל סעיפי בוררות של שאר המוסדות הוא הרזה ביותר. הוא מתייחס למעט מאוד דברים, אבל לדברים העיקריים. ונקודה חשובה, אתם יכולים לראות את זה באמצע, הוא מתייחס לכללי הבוררות, ובעצם באופן הזה יש נושאים נוספים שבעצם יוכרעו על פי כללי הבוררות. אז מה חשוב כאן שאנחנו רואים שיש? אחד, ה-cover, all disputes arising out of or in connection with the contract, זאת אומרת, יש כאן משהו מאוד מאוד רחב, סקופ מאוד רחב, כל סכסוך שאפילו קשור בהסכם יגיע לבוררות, הפניה לכללי הבוררות של ה-ICC, והתייחסות למספר הבוררים. אם נסתכל למשל על סעיף הבוררות של ה-LCIA, זה ה-London Court of International Arbitration, האנגלים, כמו האנגלים, כמובן יותר רציניים, לקחו את הדברים ל-next level, וכאן אתם רואים שבנוסף לפתיח הדומה, any disputes out of or in connection with, בנוסף להתייחסות לכללי ה-LCIA, יש כאן גם בחירה במספר הבוררים, בסיט, דיברנו על הסיט, לא הגיאוגרפיה, השפה ולדין הסכם. הסינגפורים עשו כאן משהו דומה מאוד, שוב תראו בפתיח, any dispute arising out of or in connection with, הפניה לכללים, לסיט, שפה ומספר בוררים. מכאן נעבור לטעויות בניסוח סעיפי בוררות. אז דיברנו על זה מספיק לדעתי, כדי שתבינו מה הסיכונים. עכשיו בואו נראה איך מאוד מאוד בקלות אפשר לטעות. ומה שעשיתי כאן, יש כאן שתי שקופיות, תכף נעבור על ארבע דוגמאות שיש בהן. ארבעת הדוגמאות מבוססות על הסעיף הפשוט הזה של ה-ICC, עם שינוי קטן. בדוגמה הראשונה, השינויים תמיד מוכרים לכם שנוכל להתמקם בהם. בדוגמה הראשונה, אנחנו רואים שהשינוי כאן הוא שאנחנו מתייחסים ל-disputes in connection with the present contract may be referred to arbitration. הדגש כאן הוא על ה-maybe, וכמובן שצד שלא מעוניין שסכסוך יגיע לבוררות, יכול לטעון כאן, יש כאן עניין של שיקול דעת, אני יכול ללכת לבוררות, אני יכול גם ללכת למקום אחר. נסתכל על הדוגמה השנייה, כאן השינוי הוא בתוכן הסכסוכים, all disputes arising out of the performance of this contract, כאמור, סעיף לא הרמטי, נשארתי כאן הרבה דברים בחוץ, כל מה שלא קשור לפרפורמנס למעשה, אם זה סעיף, שוב הסכסוכים היחידי בהסכם, אז נשארתי כאן הרבה דברים על הרצפה, ואני אצטרך להילחם כדי לשכנע שהם צריכים ללכת לבוררות, או בכלל שיש מקום אחר שנכון ללכת אליו. באמת, עוד שתי דוגמאות. הדוגמה השלישית, all disputes arising out of this contract and during the term of this contract, כאמור, טעות משמעותית, דיברנו על זה קודם, אם יש לי סעיף, אם יש לי בוררות, סליחה, אם יש לי הסכם בוררות עם טרם של שנה, כמובן שכל מה שמוקדם לו, כל מה שמאוחר לו, עדיין יכול להיות סכסוך בין הצדדים, וצריך שיהיה בית שאפשר ללכת אליו ולקבל הכרעה, והסעיף הזה לחלוטין משאיר דברים שם מחוץ לסקופ. הדוגמה הרביעית מתייחסת למי ימנה את הבוררים, ובסעיף אתם יכולים לראות, under the rules of arbitration of the ICC, by one or more arbitrators appointed by the ICC in Vienna. עכשיו, אם לא הספציפיות הזו של ויאנה, לא הייתה לנו בעיה, כי ה-ICC אכן יכול למנות בוררים, הבעיה היא שבוויאנה, ה-ICC אינו יושב בוויאנה, הוא יושב בפריז, זה סעיף יישוב סכסוכים אמיתי, יוצאנו אותו מאחד מההסכמים שנתקלנו בהם, יכול להיות שהמטרה כאן הייתה להתייחס לסיט בוויאנה, אבל בכל מקרה סעיף לא טוב שמשאיר המון מקום לפרשן. אז מה הייתי רוצה שתיקחו מהוובינר הזה ותזכרו?
אחד זה שסעיף יישוב הסכסוכים לחלוטין לא מדובר בסעיף שולי, הוא לא מתאים להתאמה של הדקה ה-90. אתם צריכים לעבוד כליטיגטורים עם עורכי הדין מהצוות המסחרי ביחד בשיתוף פעולה, לשבת איתם, להבין את ההסכם, להבין את הצדדים, להבין את הטרם, לשאול שאלות, הם ישאלו אתכם שאלות, ולגבש ביחד סעיף שעובד. דיברנו על היתרונות הרבים שיש לבוררות, אבל גם לחסרונות, ולכן סעיף שאנחנו קובעים מראש, יכול עוד 20 שנה, כי חלק מההסכמים הם ארוכי טווח, יכול עוד 20 שנה להתגלות כסעיף לא טוב, צריך לעשות את הדברים בזהירות המרבית. והכי הכי חשוב, והמסקנה מכל הדבר הזה, עד שלא שולטים בדקויות של ניסוח סעיפים, פשוט לא מנסחים אותם באופן עצמאי, אפשר להשתמש בסעיפים של ה-ICC או אחרים, וככה בסיכוי גבוה להיות בסדר. עד כאן ממני, אלו הדברים שחשבתי שיהיה נכון לחסות אותם במסגרת הרצאה ראשונית. כמובן שבכל אחד מהנושאים שדיברנו עליהם אפשר להעמיק ולדבר עוד הרבה. אם יש איזה שהם שאלות, אני חוששת לפי מה שאני רואה שעברנו את הזמן לשאלות, אני אשמח לענות אחרי זה, אני אסתכל אם היו שאלות ואני עליהם בהמשך. מקווה שנהניתם, מקווה שהיה מעניין ויעיל ועזר, וזהו, תודה רבה.